הצל אחד הלך אל הנמלה לראות דרכיה. היה עוקב ומסתובב לכל מקום אחריה. לאן שהיא הלכה, ההוא הלך גם כן. מהקן אל השדה, מן השדה לקן. הצל אחד הלך אל הנמלה לראות דרכיה. היה עוקב ומסתובב לכל מקום אחריה. היה נגרר אחריה בין העשבים עד שעלה לנמלה על כל העצבים. ניגשה לאחראי, ניגשה ושאלה, למה תמיד שולחים את העצלנים לנמלה? ענה לה אז האחראי נדהם, מה לעשות אם ככה הפתגם? וחוץ מזה, לאן נשלח אותו? לדבריה. Love, love, love.